משחק מאוד מאוד קשה, דיברנו עם השחקנים, יושב להם עדיין בראש, זאת קבוצה שניצחה אותנו, מכבי חיפה, שנה שעברה פעמיים, בבית שלהם, אנחנו טיפה זזים מהמשחקים באירופה, חוזרים ללחם והחמאה שלנו, שמבחינתי זה משחק לא פחות חשוב מהמשחק מול יאנג בויז, כי חשוב שאנחנו נפתח אותו ברגל ימין, אמנם זה מחזור שני בליגת העל, אבל זה משחק ליגה ראשון שלנו. וחשוב לי מאוד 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 לבוא עם גישה טובה ולעשות הכל כדי לנצח. כן, משחק חוץ לא פשוט, אנחנו רוצים לבוא ולפתוח את העונה בצורה טובה, לנצח, זה על החם והחמאה שלנו, אחרי האכזבה מה... מהשבוע שעבר במשחק האחרון שלנו באירופה.